הגלידה של בנימין, כתבה ריקי זקן. בנימין אוהב גלידה, ותמיד הוא מתלבט איזה טעם עדיף לו באמת. וגלידות עומדות בתור, באיזה טעם עליו לבחור. אם יאכל גלידה תות, יגיע אל ארץ הפטפוט, וגלידה בטעם וניל משגרת אותו לירח בטיל. תות נוצץ לבנימין קורץ, תות אדום אומר שלום, נראה מתוק כל כך היום. אך אם יאכל גלידה תות, יגיע אל ארץ הפטפוט. ובארץ הפטפוט כולם לובשים רק אדום, ומפטפטים רק על תות ועל תות כל היום. בנימין לא יודע, קשה לו להחליט. אולי עדיף גלידת וניל. אך אם יאכל גלידת וניל, הוא יגיע לירח בטיל, ובירח השקט בלתי רגיל. על הירח מרחפים ושותקים, אפילו לא שרוקים, ובנימין אוהב לשרוק לפעמים. הוא מוכרח להחליט בין תות לבין וניל. בנימין לא בטוח, על פניו חולפת רוח. יודע באמת האם בארץ תות מפטפטים ואם על הירח יש רק שקט. ואת מי יפגוש בארץ תות ואת מי יפגוש על הירח, והאם ימצא חבר עצוב או חבר שמח? והנה, פרפר עובר, שלום לבנימין אומר, היי שלום פרפר חבר, הפרפר על גלידת התות עצר. הוא מזמין את בנימין. אכלו הפרפר ובנימין גלידה בטעם תות, ונעלמו בארץ הפטפוט. ונגמרה ההתלבטות.